שלום. מהי הצלחה? חשבתם על זה פעם? לאחרונה עלה בדעתי שאם היינו חושבים על זה קצת יותר, היינו גם מגיעים אל אותו דבר. אם היינו חושבים קצת יותר על מהי הצלחה, היינו גם מגיעים אליה יותר מהר. מרבית האנשים רוצים להגיע להצלחה, אבל לא בדיוק מבינים מהי ההצלחה הזאת. אם היינו לוקחים שנייה אחת וחושבים כל אחד לעצמו, מהי ההצלחה האישית שלי? לא לאן אני רוצה להגיע. מהי ההצלחה האישית שלי? הייתם מגיעים לתשובות מאוד מעניינות. כי זה לאו דווקא לאן הייתי רוצה להגיע. אחד הפרויקטים שאני עושה בדיוק עכשיו הוא לפרסם את השאלה הזו בארץ, בחול. אני מקבלת תשובות מדהימות. והתשובות שקיבלתי עד היום, מילדה בת 10 ועד בן אדם בן 70 וקצת יותר, גרמו לי להבין שיש כאן משהו אחר. אולי לא, לגביכם. מה דעתכם? שילחו לי את התשובות למייל שלי, ואני מבטיחה לפרסם אותם בבלוג, אם תסכימו, אם תאשרו לי את זה. אני מבטיחה גם לענות לכל מי שישאל שאלה במקביל. כי כשאנחנו שואלים את השאלות האלה, עולות שאלות אחרות שמטרידות אותנו, בדרך להצלחה. בהמשך לפרויקט הזה, הרשמו אל דפי המידע שאני שולחת אחת למספר ימים. בדפי העבודה הזו בעצם יש תוכנית בנויה דרך אל ההצלחה. אנחנו מתחילים שלב שלב. כדי שאני אצליח ואבין מה אני רוצה בעצם בחיים ולאן אני רוצה להוביל את עצמי, אני צריכה לדעת מי אני בכלל. לאט לאט, צעד צעד, אנחנו עושים את זה עם דפי שאלות, עם עצות, עם טיפים, עם הדרכות, עם כל מה שצריך. הצטרפו אלינו. אל רבים שכבר התחילו את התהליך. אז שיהיה לכם בהצלחה בינתיים, כל אחד בדרכו שלו ובתרגום שלו, ונשתמע.